אני מאחלת שנה טובה לבנות ישראל. אני מתכוונת לשנה שבה תתהלכי כל הזמן ותוכלי לומר לעצמך, אני טובה, אני טובה. וזו בעיניי שנה טובה, מפני שאישה או כל אדם שלא חושב שהוא טוב, כל מושג החזרה בתשובה לא קיים אצלו. מפני שחזרה בתשובה זה לחזור לאיזשהו מקום טוב. ואם את לא חושבת שבבסיסך את טובה, אז אין לך לאן לחזור. אז למה לחזור בתשובה? לכן ההבנה שבתוכך נמצאת באמת מלכה אמיתית, היא כל כך הכרחית וכל כך חיונית. ולפעמים אנחנו שוכחים אותה, את בת המלך המדהימה, הנסתרת, היפהפייה הזו, שנמצאת בפנים. ולמה אני אומרת שאנחנו בנות מלכים? בראש השנה אנחנו צריכים להמליך את מלך מלכי המלכים, והזוהר הקדוש אומר, נשים מבינות בזה, נשים שורשן במלכות. מה הפירוש של המשפט הנפלא הזה? אישה היא תמיד ממלכתית, היא אף פעם לא פרטית. אני יודעת שזה נשמע מוזר, אבל אין בעולם אישה שכאשר היא מתפללת, היא מתפללת על עצמה בלבד. זה דבר לא קיים. כשאישה אומרת זוכרנו לחיים, מבלי שהיא אפילו יודעת, היא מתכוונת תזכור אותי עבור אלה שחיים סביבי. זוכרנו לחיים אלה חפץ בחיים. חלק מהגדרת חייה של אישה זה תמיד חייהם של אלה שנמצאים סביבה. זה דבר מדהים, ואני אסביר את הרעיון המלכותי הזה, הנשי הזה. בפסגת ראש השנה אנחנו תוקעים בשופר כנגד יבבות אם סיסרא, ששלחה את הבן שלה לקרב והוא בושש לבוא. היא עומדת בחלון ומייבבת 100 יבבות, וכנגד היבבות האלה אנחנו תוקעים בשופר. מי זה הסיסרא הזה? מה אנחנו יודעים עליו? חז"ל מדברים על מישהו שהוא באמת תפלץ, לא קטן. ואיך הוא היה הורג את האויבים שלו? הוא היה שואג שאגה ענקית, וואה! ו-300 אנשים היו פשוט מתים רק משאגתו. עכשיו, אפשר להבין שאם הקול של סיסרא היה כזה, גם הקול של אמו לא היה מי יודע מה זמיר. אז למה את הקול הזה אני צריכה לזכור בעיצומו של יום כזה קדוש, יום ראש השנה? והתשובה היא מופלאה. מפני שמדובר כאן על בכי של אישה שכל כך רצתה חיים וילד, ואת החיים האלה היא מוכנה להקדיש עבור החיים הרחבים עוד יותר, בשביל האומה שלה. מה הכוונה? כשאישה מבקשת ילד, זה תמיד כדי שהיא תוכל לתת למישהו ולתת לעולם. זו תמיד שאיפה לחיים הרבה הרבה יותר רחבים. כאשר חנה בוכה כי היא רוצה ילד בהפטרת ראש השנה, אלי חושב שהיא שיקורה. למה? ויחשביה אלי לשיקורה, אומר לה, עד מתי תשתכרין? הסירי עינך מעלייך. מה הגדרת השכרות? אדם שחושב רק על עצמו. ראיתם פעם אלכוהוליסט? אתה לא רואה איך אתה נראה, אתה לא רואה איזה בושות אתה עושה לילדים שלך. הוא כולו בתוך עצמו. אלי הכהן רואה את חנה מתפללת לילד, הוא בטוח שהאישה הזו מתפללת על עצמה, והיא אומרת לו, לא אדוני, אני רוצה ילד כדי להזרים לו את כל הטוב שיש בי, ושהוא עצמו יהיה מוקדש לחיים הרבה יותר רחבים, ונתתיו להשם כל ימי חייו. מה אומר לה אלי הכהן? ייתן השם את שלתך אשר שאלת מאיתו. שלתך כתוב בלי א', חז"ל אומרים שיליתך. תהיה לך שיליה, יהיה לך תינוק. וכי שיליה היא מבקשת? תינוק היא מבקשת. למה הוא לא אומר לה, ייתן השם את תינוקך אשר שאלת מאמו? כי כשאישה רוצה תינוק, היא מבקשת שיליה. היא מבקשת כוח הזנה וכוח הזרמה של חיים למישהו אחר. בעיצומו של יום ראש השנה,
אנחנו זוכרים ברגע הגבוה ביותר, בתקיעות השופר, אימהות שקולות. אימהות שכל כך רצו ילד כדי לתת לו חיים. ואותו עצמו הן הקדישו לחיים רחבים הרבה יותר, חיים של אומה. אתכן, אימהות גיבורות, אנחנו זוכרות ברגע השיא של יום ראש השנה שנקרא יום הזיכרון. מה זה יום הזיכרון? הרבה אנשים נאספים, שומעים צפירה. זה אותו דבר, גם בראש השנה. רק אישה יודעת מה זה. לרצות חיים, וזה אף פעם לא רק של עצמה. ניגשות אליי עם הבנות ואומרות לי, הרבנית, תברכי אותי שאני אתחתן, שאימא שלי סוף סוף תשמח. כשאישה מבקשת ממני, אני רוצה להיות בריאה. בריאה זה power of creation. כוח לברות דברים בעולם כדי לשמח מישהו אחר. למה אני אומרת את הרעיון המלכותי, המהמם הזה? מפני שאנחנו מוצאות את עצמנו עכשיו בטירוף של בישול לחגים. וזה קצת מבייש אותנו. כי במקום להיות עסוקות בספרי חיים וספרי מתים, אנחנו עסוקות בספרי בישול. בושה לא? לא. זה בדיוק. רפלקס ההזנה הבראשיתי הזה, להזרים חיים לאלה שסביבי, זה מתרגם למה אני אשים בעוף ואיך אני אעשה את הבשר מתוק. אבל זה בעצם רצון לתת חיים, חיים, חיים לכל מי שנמצא סביבי. הבישולים האלה שנראים לך משהו גשמי כל כך, הם בעצם זוכרנו לחיים ולחפץ בחיים. כותבנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים. כשעושים את ההכנות עכשיו לחג, בדרך לבית הכנסת, בחזרה מבית הכנסת, אל תחדלי מלבקש על המשפחה שלך, על האיש שלך שיש או שיבוא, על ילדייך, על כל עם ישראל באשר הוא, בארץ ובתפוצות, ומשמיים, משמיים ירימו כוס ישועות ויגידו לחיים, אישה מלכה, לחיים. אישה היא תמיד לחיים, אישה היא תמיד בחשיבה מלכותית, בחשיבה ממלכתית, ולכן רק נשים יוכלו להבין אל נכון מה זה המלכת השם, מה זה לחשוב על השלמות של המלכות שלו, מפני שאת תמיד, תרצי או לא, חלק ממלכות ענקית. את טובה, שתהיה לכולנו שנה טובה.